מזל טוב לחתן, כידוע נישואים בנויים על אהבה, כמו שאומרים, אהבה ואחווה ושלום ורעות, אלא יש שלושה סוגי אהבה. יש אדם אוהב את השני בשבילו, יש אדם אוהב את השני בשבילו ובשביל השני. יש אדם שאוהב את השני לא בשבילו אלא בשביל השני. הרי סדר מתמטי מבורך. מה זאת אומרת הוא אוהב את השני בשבילו? נעים לו השני, הוא נהנה מהשני, הוא נהנה בחושים כשהוא מסתכל על השני, הוא נהנה ברגש, הוא מתרגש מהשני. זו אהבה אגואיסטית, בלטינית אמור קפטטיבוס, כלומר אהבה כובשת, הוא כובש את השני כדי שהשני יספק לו עונג בשבילו. יכול להיות גם שאוהב אותו כי הוא נותן לו כסף, כי הוא מתחתן עם בת עשיר וכן הלאה. אם כן, המרכז זה הוא. כבדיחה ידועה, אתה אוהב דגים? כן. אז למה אתה לא זורק אותם לים? הוא לא אוהב דגים, הוא אוהב את עצמו. אבל כאשר הוא בולע דגים, מאוד נעים לו. הוא מעשה בבחור עצוב. אמר לו רבו, למה אתה עצוב? אני אוהב בחורה והיא לא אוהבת אותי. אז מה זה קשור? אבל היא אוהב אותה והיא לא. אז מה זה מפריע לך לאהוב אותה? הרב, אתה לא מבין כלום. באהבה. אמר, אני מבין את הכל. אתה לא אוהב אותה, אתה אוהב את עצמך. ונעים לו לך בקרבתה. לכן אתה רוצה שהיא תהיה שלך. אם היית אוהב אותה, היית שובר את הראש, מה אתה יכול לעשות עבורה שהיא תהיה מושרת? כן, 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 מה אני יכול לעשות? חפש לה שידוך נורמלי, בסדר. לא לעשות את זה, זה תיאורטי, כן, לא לעשות. אם כן, הוא אוהב את השני בשביל עצמו, או בשביל מה ש... אמרנו בלטינית, רכושני, ביוונית זה נקרא ארוס. כלומר, בשביל ההנאה שלי. חסר לי משהו, והיא ממלאה את חסרוני. לפעמים מחלקים את זה לשתיים. ארוס ופתוס. ארוס הנאה גופנית, פתוס הנאה רגשית. מובן מאליו שהאהבה הזאת לא מחזיקה הרבה זמן. כי אם ייווצר מצב שהשני לא מספק את הסחורה, אז אני מתגרש. או אני חי בניתוק רגשי. מה שנקרא גירושים אמוציונליים, או מחפש אחרת, או לא יודע מה. מה שנקרא משבר שחיקת האהבה הרומנטית. בממוצע 3 שנים. זה ממוצע. יכול להיות 30 שנה, 90 שנה. 3 חודשים, 3 שבועות. 3 ימים,
מינוס שלושה ימים גם, לפני החתונה. כלומר, בעצם הוא אוהב את עצמו, והשני היא מין סחורה, שעוזרת לו להרגיש טוב ונעים ונחמד בכל. זה מדרגה א'. מדרגה ב', אני אוהב את השני בשבילי ובשביל השני. שמור לי ושמור לך. שלי שלך, שלך שלי. אני נותן לך, אתה נותן לי. גם כשאני נותן לך, זה נותן לי. זה משמח אותי. זה משמח אותי לתת לך. או, יפה מאוד, יפה מאוד. רווח כפול. קוראים לזה בעברית רגילה, חבר. הלא היא חברתך, אשת בריתך. הנביא מלאכי, עזרא ומלאכי, חזרו עם נשים נוכריות, שגם אם התגרשו, מה זה צריך להיות? אתה לא יכול להתחתן עם בת ישראל? זאת יותר יפה, עשירה, נינוחה, בסדר, בסדר, שמענו. לא, חברות. חבר זה אדם שאפשר לסמוך עליו בכל מצב. אני סומך עליו, הוא סומך עליי. אני צריך אותו, הוא פה, הוא צריך אותי, אני פה. זה לא אגואיסטי. זה ידידות. אמרנו, זה שמחה. אני אוהב לעשות לו טובות. זה משמח אותי. רגע, אתה עושה לו טובות כדי להיות טוב כלפיו, או אתה עושה טובות בשביל לשמוח? אתה מבלבל לי במוח עם השאלות שלך. ככה לא חיים. אנחנו חברים. נו, יפה מאוד. אם כי, גם זה יכול להיות שברירי. כי אם אני חבר שלו, והיא כבר לא חברה שלי, איי, איי, איי. אני משמח אותה, היא לא משמחת אותי. יש לה תירוצים כל הזמן. פעם, בהתחלה היה לה תירוץ שהיא בהיריון והיא לא מסוגלת לתפקד. נזמן. אחר כך היא יולדת תינוק, מנהלת רומן עם התינוק. כאילו אני לא קיים. מה זה פה? תינוק ארור. לא, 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 לא תינוק ארור, אבל... היא חולה כל הזמן. לא באשמתה. אז מה? אני פרייר? אני רק אתן, והיא לא תיתן לי כלום. מה זה? זה חברות זה? היא מנצלת אותי. שלום, מחפש לי אחרת. זה הרבה יותר טוב, זה נקרא ביוונית פיליה. היוונים אנשים מסודרים ככה. פיליה, מכירים את המילה פיליה? כמו פילנטרופ, פילה, אוהב, אוהב. אבל זה הרבה יותר טוב מהראשון. הדדיות. אבל אמרנו, גם זה שברירי. והשני לפעמים, הוא בעייתי. בשוגג, או במזיד, או באונס, או ברצון, או בדבר שאינו מתכוון, או בדבר שאינו מתכוון שהוא פסיק רשא, או שלא פסיק רשא, או פסיק רשא, אני ניחלה, פסיק רשא, שזה לא ניחלה. מה נעשה? השני הוא לא מלאך.
כמו הסיפור על הבחור שאמר לי, אני נפגש עם בחורה, כן, טובה ירד שמיים, כן, כן, הלאה, הלאה, אבל יש לה 4 חסרונות. אמרתי לו, 8. הוא אומר, אתה יודע, אתה מכיר אותה? לא, גם לא אמרת לי את השם. אז אם אתה מוציא שם רע, בלי להכיר אותה, אני לא מכיר אותה אישית, אבל אני עוקב אחרי המין האנושי, כבר 5,700 שנה, ואני מודיע לך, שתגלה עוד חסרונות. כשתהיה בהיריון, תגלה חסרונות. אם זה לא מוצא חן בעיניך, תהיה אתה בהיריון. וכשהיא תלד, תגלה עוד חסרונות. אם זה לא מוצא חן בעיניך, תלד אתה. אלא מה רצית? מלאכית? אין. ואם הייתה, לא הייתה מתחתנת איתך. כי גם אתה לא מלאך. הרי אין ויאלו גפן ואין ויאלו גפן. מעולה. על כל בנים התקדמנו לעומת הראשון. יש שלישי. שלישי, אני אוהב את השני. בלי תנאי. בלי גבול. לא משנה. זה תמיד. ביוונית, אגפי. זה הבנית, יוונית מאוחרת. הפילוסופים היוונים לא דיברו על זה. אלא אחרי כמה מאות שנים, הנוצרים תרגמו את התנ"ך ליוונית. כי כל דבר שלא מתרגמים ליוונית הוא לא שווה. ולא ידעו לתרגם איך, מה זה אהבה שהתנ"ך מדבר. מה זה אהבה שהשם אוהב אותנו. ושאנחנו צריכים לאהוב. לא מצאו מילים. אז חיפשו במחסן איזה מילה ישנה בלי שימוש, אגפה וזה. אגפה זה אהבה שאני נותן. אני לא מבקש שום דבר בחזרה. לא צריך. אגב, האימא, יש לה אהבה כזאת. היא נותנת לתינוק בלי שהתינוק נותן לה כלום. וכן הלאה וכן הלאה. או לא וכן הלאה. כשהילד לא מתנהג כפי שההורים רוצים, הם עוינים, הם כועסים, הוא הולך בדרך אחרת, הוא כן דתי, הוא לא דתי, הוא כן דפיו. פתאום היחס משתנה. הם רוצים שהילד יהיה כמותם. הם שתלטנים. אבל בהתחלה זה אהבה בלי חשבון. התינוק לא נותן כלום. זאת אהבה שהשם אוהב אותנו. אפילו אם אנחנו רשעים אוהב אותנו. אהבת עולם אהבתנו. אהבה רבה אהבתנו. זה מחלוקת אשכנזים ספרדים, אם זה אהבה רבה או אהבת עולם. עם מחלוקות כאלה נסתדר כבר. והצריך, אנחנו גם מצויים לאהוב. ואהבת לרעך כמוך. אפילו רשעים צריך לאהוב. אפילו חייבי מיתות בית דין. צריך לדאוג שלא יכאב להם. למה? ברור לו מתאהבה ואהבת לך כמוך. אבל הוא רשע מרושע, קושן רשעתיים. אבל בכל זאת אתה אוהב אותו. ספר תומר דבורה על הרמק. פרק א', דף א', א'. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו גם כשאנחנו לא טובים. מה זה אוהב? יותר מזה. נותן לנו חיים. כל רגע ורגע, ואנחנו משתמשים בחיים כדי למרוד נגדו. ולקלל, ולגדף, ולהרוס. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא, סגור את הברז. הם משתמשים בחיים שאתה נותן להם לרעתך. אל תיתן להם. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, אני בכל זאת נותן לכם. אז הם אומרים לו,
אתה מלך נעלב, אתה עלוב. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון. אומר הרמ"ק, וגם אנחנו צריכים להיות כאלה. לא להפסיק את הטובה שאנחנו עושים לשני, גם אם הוא משתמש בה נגדנו. זה אהבה שאני נותן לשני. זה אהבה של מחיקת האני, מחיקת האגו. בלטינית, אמור אובלטיבוס. שאני תורם את עצמי. על פי זה לא קשה להבין. אפשר ללמוד כל התורה על רגל אחת, כן, ואהבת לך כמוך. אבל אהבת לך כמוך זה בין אדם לחברו. אבל אם יש לך האהבה הזאת של ביטול האני, אז זה הדלת פתוחה לכל התורה וכל המצוות. אז מה, אני אהיה סמרטוט? לא. זה המדרגה, זה מדרגה עליונה ונשגבה וקדושה ומכובדת. מי שכל הזמן אומר אני, הוא סמרטוט. שאלה, האם אהבה מהסוג הראשון היא אפשרית? כולם מתחילים ככה. האם אהבה מהסוג השני היא אפשרית? היא אפשרית. היא קיימת. היא גם קיימת בין חברים. כמו אחים לנשק. כשהאויב יורה על חייל א', וחייל ב' רואה זאת, זז כדי לחטוף את הכדור. אתה רואה? חברים אמיתיים. האם האהבה מהסוג השלישי קיימת? הרי ספר תומר דבורה היא קיימת אצל הקדוש ברוך הוא, זה ברור. ספר תומר דבורה זה מוסר עילאי, זה לא המדרגה שלנו, זה ליחידי יחידים. לא בספרייה ללמוד יום יום, אלא בסרט ימי תשובה לומדים. כדי לשאוב, לשאוב. גם לשאוב זה דבר גדול. לכן אהבה מהסוג השלישי צריך לשאוב. סוקרטס, אשתו הייתה מכשפה. קראו לה קסנטיפה. היא עשתה לו צרות מהבוקר לערב. היה יושב עם ספרים, עם אוכל, עם ביסקוויטים מהתלמידים. הייתה באה, עולה על השולחן, דורכת על הכל. הוא לא היה כועס. היה אומר, נו, כמו תרנגולת. לא לקח לה את זה. אבל זה גוי. אבל רב, אשתו הייתה מציקה לו. וכל התלמידים ידעו. היה הולך לשוק, רואה דבר יפה, צורר בבגדו, ומביא למתנה. אמרו התלמידים הרב, עד כדי כך? אמר די לנו שמגדלות את בנינו ומצילנו ומצילני, מצילה אותי מן החטא. רואים את ההבדל בין הזלזול של סוקרטס והערכה של רב. יותר מזה, רב יוסי, אשתו כל כך הציקה לו, בסוף התגרשה. שמע שהיא במצוקה כלכלית, פרנס אותה כל ימי חייה. ולכן, מדרגה שלישית, לא להתאבד אם אתה לא במדרגה הזאת. אבל לשאוף כמה שאפשר. כמה להתרומם למדרגה הזאת. אחד בקופת חולים. איזה זקן בן 80. אומר לאחות, בבקשה, את יכולה לגמור מהר, אני ממהר. הוא ממהר בגיל 80, מה יש לו לעשות? מה יש לך לעשות, אדוני? אני צריך להגיע לבית חולים. מה, קרה לך משהו? לא, לאשתי.
מה, מה קרה לה? אירוע מוחי. אוי שבוי, מתי קרה לה? לפני 50 שנה. אז מה היא עושה? שוכבת במיטה. ומה אתה עושה? יושב לידה. היא מכירה אותך? לא. אז מה אתה עושה שם? אני מכיר אותה. ואני עושה מה שאני יכול. זה אהבה מהמדרגה השלישית. הדבר הזה. עד כאן דברי ברכה לחתן, שיזכה במדרגה השנייה, שישאף למדרגה השלישית, ויצרף קצת מהמדרגה הראשונה, כמו ששמים פלפל בירקות, אבל לא יותר מדי. עכשיו החתן יגיד כמה דברי תורה,